שלום וברוכים הבאים. היום נדבר על שינוי גדול בענף הרכב. איך יבוא ישיר נהפך עבור מוסכים מובילים לערוץ חדש. אז למה זה קורה? כי המגמה ברורה, זה לא משהו מיוחד. זו הדרך חדשה לעבוד, וזה קורה בכל התחומים, לא רק בחלקי חילוף לרכב. כדי לשלוט באיכות ובעלויות צריך להתקרב ליצרן. וזה בדיוק מה שקורה. אז רגע, אם זה כל כך טוב, אז למה עושים את זה לבד? התשובה פשוטה. כי תחשבו על זה, רישיונות, ספקים, לוגיסטיקה, מכס, לבד זה פשוט פרויקט יקר ומורכב מדי. אבל, יש אבל גדול. יש קבוצה גדולה של מוסכים שפיצחה את השיטה ומצאה פתרון לכל זה. וזה לא איזה משהו חדש. תראו את המספרים, המערך הזה עובד יציב ובהיקפים גדולים כבר 5 שנים. הסוד שלהם, הם עובדים יחד דרך מערך היבוא של אספי. כקבוצה, הם פשוט גוף אחד חזק. אז איך זה עובד בפועל? פשוט מאוד, יבוא ישיר של חלקים מקוריים וחלקי OEM ישר מאירופה. וזה כל היופי, כל התשתית כבר קיימת. כוח קנייה, לוגיסטיקה, מומחיות, הכל מסודר ומוכן. תכלס, זה ההבדל בין להמציא את הגלגל לבד לבין להתחבר למכונה משומנת שכבר עובדת. חשוב להבין שהסיפור הוא לא רק המחיר, זה הרבה יותר עמוק, זאת שיטת עבודה חכמה. אז מה הערך האמיתי? בראש ובראשונה שליטה. שליטה למקור, על האיכות, שקיפות מלאה. וזה מביא אותנו לנקודה הכי חשובה. אספי. היא לא ספק חלפים, זה ערוץ עבודה חדש, וזה לא בא להחליף את כל הרכש הקיים. ממש לא. זה כלי אסטרטגי להזמנות מתוכננות, לחלקי חילוף fast moving, וחלקי חילוף שפערי הפצה יקרים. ואיך המוסכים שבקבוצת היבוא הישיר התחילו? זה החלק הכי קל. הם הצטרפו להזמנת יבוא ישיר אחת, פשוט כדי להרגיש את המערכת. בסופו של דבר, השינוי הזה כבר קורה, וזו המציאות החדשה.